עוד כיף. אני לא יודע כמה מכם מכירים את ישראל יצחקי, אבל אלה שכן, זה ודאי מעורר אצלם זיכרון ילדות נעים, רומנטי. ישראל יצחקי הוא היה אחד הזמרים הגדולים והמצליחים בעשורים הראשונים של המדינה. למעשה, הוא היה אליל הנוער הראשון בישראל, עם כמה לעתים ענקיים כמו סימונה מדימונה, אבא לבול הלונה פארק. היום הוא חולה מאוד, ערירי, משותק ומרותק למיטתו. ודודי פטימר, מי שלקח על עצמו כפרויקט חיים לשמר ולהזכיר את גדולי המוזיקה העברית, נמצא איתנו כאן באולפן. שלום לך, דודי. שלום, טל. תזכיר לנו בכמה מילים מי היה ישראל יצחקי. טוב, כפי שציינת, ישראל יצחקי נחשב לאליל הנוער הראשון בישראל. הוא היה הכוכב הבאמת הסופרסטאר הענקי פה בארץ, בשנים בהן עוד לא ידעו מה זה סופרסטאר. ואחר כך עשה הרבה מאוד סיבובים בקריירה, נכון? ובעצם נשכח מהתודעה. אז זהו, בשנות אמצע שנות ה-60 הוא נסע לאוסטרליה, פיתח שם קריירה, קרא לעצמו רייל קאי, ולמעשה מאז הוא נשכח. באותם שנים מי שנסע לחול היה נצטייר כבוגד כזה במדינה, ואז הוא סוג של הושכח. זאת אומרת, הוקיעו אותו בגלל העזיבה של הארץ ולעולם לא חזר להיות מוצלח ומצליח כפי שהיה. נכון. אתה, כיוון שאתה שומר, באמת עושה פרויקט מאוד מבורך של שימור הזמר העברי, אתה נמצא איתו בקשר כבר תקופה ארוכה, נכון? כן, האמת זה התחיל כשהייתי בן 17, כשביקרתי אותו לראשונה, ואפילו החתמתי אותו על התקליט הזה, תקליטו הראשון עם סימונה מדימונה. וואו. ונחשפתי לאדם חביב, אדם רגיש, ואדם שבעיקר צובט לו בלב שלא זוכרים אותו, לא זוכרים את שיריו. ולמעשה מתעלמים בתקשורת או בציבור מעצם היותו. כן. אתה פתחת לו אפילו עמוד פייסבוק, נכון? שלומי אורון פתח ואני הצטרפתי אליו בניהול. כן. זה עמוד שבו אנחנו מזכירים את שיריו. כל שבוע אנחנו משתפים שירים, סיפורים שקשורים לשירים שלו, ולמעשה מזכירים את המורשת שלו, משמרים אותה. בעצם בשנה האחרונה אני מבין חלה הידרדרות קשה, חמורה במצבו. כן, בשנה האחרונה הוא עבר שני אירועים, שבצים מוחיים, ולמעשה הוא כיום מרותק למיטתו, לא מסוגל לתקשר, לא מסוגל לזוז, הוא לא צלול, ולמעשה הוא נתמך על ידי מטפלת, ובחור בשם משה גל שמטפל בו, מבקר אותו, אבל הוא למעשה ערירי לחלוטין, בלי אישה, בלי משפחה, בלי משפחה, בלי כלום, רק השירים זה סיפור מאוד מאוד כואב, ואתה גם קורא לאנשים, תצפו בשירים שלו ביוטיוב, נכון? ביוטיוב, כן, כי כל השמעה ביוטיוב היא מכניסה לו כסף כתמלוגים, כי הוא יצר את מרבית שיריו. שזה כמובן המינימום עזרה שאנחנו יכולים להציע, צפו בשירים של ישראל יצחקי. כן, בייחוד ביום הולדתו ה-93, שחל בדיוק השבוע. דודי, תודה רבה. תודה לך, טל. אנחנו נצא עכשיו להפסקת פרסומות. מיד אחריה, מה קורה כשבת הזוג שלך כל הזמן בסלולרי?